הזמן שלנו, נתכבד ולהזמין את עורך הדין יוסי שרבי, מנכ"ל משרד התרבות והספורט. בוקר טוב לכולם. אני שמח להיות כאן בפעם השנייה, הייתי גם שנה שעברה וגם השנה, ואני אומר למה חשוב לי היה להיות כאן. היה חשוב לי, קודם כל חשוב לי להביע הערכה לקריית אונו. טוב, אנחנו רגילים בזה שמי שעוסק בעולם הספורט, בעולם האקדמי, זה בעיקר מיכאל טווינגייט. אני חושב שבשנים האחרונות או בעשור האחרון, אולי כבר תקופה הרבה יותר ארוכה מזאת, נושא הספורט בצד האקדמי, המחקרי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, לא מקבל את הזרקור, את הפוקוס, את הקדימות שצריך לקבל. העובדה שקריית אונו נכנסה, דוקטור אבי מויאל, ולקחה לעצמה לקדם את עולם הספורט במסגרת הלימודים האקדמיים כאן, והמגמות שקורות עכשיו באוניברסיטת בר אילן, שמנכ"ל האוניברסיטה נפגש איתי, ואמר לי שגם הוא רוצה לפתח את זה, ומה שקורה היום בטכניון, אני חושב שקורית כאן מגמה מאוד מאוד חשובה, ככל שיותר ויותר גופים אקדמיים יבינו את החשיבות של העיסוק בעולם הספורט על ההיבטים התיאורטיים מחקריים שלו, זה ייתן ללא ספק רוח גבית גם על העשייה הפרקטית הספורטיבית, ויעצים את החשיבות של עולם הספורט. אני נמצא כאן בין השאר לא רק תכפני, כדי להביע הערכה להגיד לחבר'ה בקריית אונו, לאבי ובאמצעותך גם למנכ״ל והסמנכ״ל שנמצא כאן, יישר כוח על מה שאתם עושים בעולם הספורט, שאתם עושים סוגיות, דנים בהם, מציפים אותם, בעובדה שאתם עושים כאן את הכנס השני. אני רוצה לספר לכם שלי היה כבחור בוגר, אתם כולנו יש לנו איזה מודלים כאלה שאנחנו מעריצים אותם, כל מיני ספורטאי עילית שאנחנו מעריצים אותם, ואני הרצתי את לנס אמסטרונג, באמת הרצתי. ושקראתי את הספר שלו בשקיקה וגמדתי אותו, באמת אמרתי, איזה דבר מדהים זה, איזה מודל השראה, איזה תופעה, אדם שבאמת ספורטאי עילית, למרות שהיה לו גם תכונות גנטיות בלתי רגילות, כלומר הגנטיקה שיחקה לטובתו, אבל עדיין ספורטאי עילית, שחלה במחלת הסרטן, יצא ממחלת הסרטן, כתב ספר, זכה 7 פעמים בטור דה פרנס, ומספר איך מחלת הסרטן הפכה אותו, כי כישורים היה לו לפני כן, אבל יכולת מנטלית הייתה לו כנראה פחות טובה, הוא היה סוג של רוכב אופניים פרוע, כמו שהוא מדווח על עצמו, הוא מעיד על עצמו, ואחרי שהוא חלה במחלה, היכולת המנטלית שלו צמחה וגברה פלאים, ועזרה לו להתגבר על הרבה מאוד קשיים והרבה מאוד מחסמים וקירות ברזל שהיה לו קשה לפני כן, והביאה אותו לזכות 7 פעמים בטור דה פרנס. ואז קרה מה שקרה, וכאילו חרב עליי עולמי, המוסר הרצה שלי פתאום מתברר כמשהו אחר לחלוטין. לפני 3.5 שנים, הייתי כמה חודשים מנכ"ל משרד התרבות והספורט, הגעתי לפסטיבל חיפה, היה פסטיבל הקולנוע של חיפה, והסרט שוקרן כסרט הפתיחה של הפסטיבל היה התוכנית, באנגלית זה נשמע יותר גרע, זה הסכם, המזימה, וסרט על לנס אמסטרונג. אני ישבתי בסרט וכמעט דמעתי מצער, מכאב, איך לקחו את המוסר, הצעה שלי, והפכו אותו לסוחר סמים כמעט, לאחד שמה שעושה כאן הם רק מסניף סמים. ונורא כעסתי, אמרתי, מה הסרט הוא מגמתי ולא מידתי, והוא הרס את כל החלום שלי, ורגע, בכל זאת מדובר כאן בספורטאי עילית, מה הפכתם אותו לאיזשהו מסומם? ואני מספר את כל הסיפור הזה כדי להגיד כמה חשוב שבאמת החלומות שלנו ומודלים ההרצה שלנו והאנשים האלה שהם מודל לחיקוי לבני נוער יהיו כאלה נקיים כדי שבאמת נוכל להריץ אותם ומוזיאום להגשים את החלום שלנו. אני לא באתי עם עולם של הספורט ההישגי, אני דווקא באתי עם עולם של הספורט החברתי יותר, באתי מרשות מקומית, הספורט של הספורט העממי יותר, ואני דווקא רוצה להגיד למה הכנס הזה חשוב לא דווקא מעולם של הספורט ההישגי, אני רוצה לדבר על החשיבות של העיסוק הזה מעולם הערכי. אנחנו מגדלים בני נוער, אנחנו מאמינים שספורט זה כלי להעצמה, זה כלי לחינוך, זה כלי לפיתוח של יכולות. העובדה, כמובן, העניין של ההוגנות והשוויון, דברים כמעט מובנים מאליהם, אני לא צריך אפילו לומר אותם. אני זוכר שסיפרתי בשנה שעברה על המפגש שהיה לי עם שר הספורט הרוסי, ואיך הוא דיבר בכעס על זה שמדירים אותם מהעולם הגדול כתוצאה ממה שקרה עם הסמים ברוסיה. אבל אני אומר זה כמעט מובן מאליו, אבל צריך להבין שהעובדה שהספורט הוא כלי חינוכי מדרגה ראשונה, העובדה שבאמצעות החוק אנחנו נותנים לאנשים כלים, אנחנו נותנים לבני הנוער יכולות, מעצמים אותם, מצמיחים אותם, לא נוכל לעשות את זה אם הסוגיה של אנטי דופינג לא תיעלם מהעולם. וזה חשוב לא פחות. ואני חושב שלא מספיק שמים על זה פוקוס, לא מספיק מדברים על זה. מדברים כל הזמן על החשיבות של התחרות ההוגנית בספורט העילית, אבל זה לא רק זה. ולכן חשוב גם לשים את הפוקוס על העניין הזה ולדבר על העניין הזה. אני עדיין עם הכאב הלב שלי, על לנס אמסטרונג, לא משתחרר מזה.
ולסיום אני באמת, אני הזכירו לי לפני איך שאני התחייבתי שנה שעברה שאנחנו נכפיל את התקציב, והייתי בטוח שתקציב הוכפל, וכאילו המנכ״ל אמר צריך לעשות, לא גם לא סכומים כאלה דרמטיים, 300 ל-600, לא כזה דרמה, והתקנו אותי לפני כמה דקות שזו בדיוק קרה, אז ישר הרמתי כאן עם טלפונים, אז הבטוח לי שזה קורה, ואם זה לא קורה, עכשיו אתם תעדכנו אותי כדי שזה יקרה. תודה רבה לכם.